ואז ליפול חזק אחרי שניסית, ואם כבר אז לדעת שנתת הכל, אם כבר לא לדעת להמשיך ולשאול. אם כבר אז בכל הכוח מול העולם הזה, אם כבר בדרכים שרק אתה תנטר, כי בשבילים האלה יחכו התשובות. ככה הכל זה כמו גלגל מסתובב, על כל אחד שעולה יש אחד שיורד, לא להביט אחור, ללכת לא לעצור. אולי תפגוש אחת, תרצה לתת לה הכל, תמצא אצלה תשובות, תדע את כל הסודות, וכשתלכו ביחד אז הזמן יעצור. אז להשאיר את זה מאחור, ולדעת שתשוב הכל ישתנה, ועכשיו זה הזמן אז אתה כבר לא מחכה. אם כבר אז בכל הכוח מול העולם הזה, אם כבר אז לדעת שנתת הכל, אם כבר לא לדעת להמשיך ולשאול. תשכח הכל זה כמו גלגל מסתובב, לאחר מכן שעולה, אחד שיורד, לא להביט אחור, ללכת לא לעצור. לשמאלה, לאחר מכן לשמאלה, לתת לה הכל, תמצא אצלה תשובות, תדע את כל הסודות, וכשתלכו ביחד אז הזמן יעצור. כך הכל זה כמו גלגל מסתובב, על כל אחד שעולה יש אחד שיורד, לא להביט אחור, ללכת לא לעצור. אולי תמצא אצלה תשובות, תדע את כל הסודות, וכשתלכו ביחד אז הזמן יעצור. ועוד 400 מטרים בכיכר, צא ביציאה הראשונה. בעוד 400 מטרים, בצע פנייה קלה ימינה.